היי לכולם, בסרטון POC של הזרוע הרובוטית נחבר את ה-5 וולט לארדואינו. עכשיו זה מאפס את הבקרים, את המנועים. חיפוש הזוויות בוצע בהצלחה. לזוויות ההתחלתיות, שאתה נראות פה את האפליקציה, כרגע זה על דיסקונקטד, מתחבר לרכיב בלוטוס של ארדואינו, מחובר לארדואינו, סטטוס השתנה לקונקטד. עכשיו ניתן באמצעות האפליקציה לשלוט על הזרוע. אפשר פשוט לשנות מה שרוצים. לצורך הדגמה אפשר לראות פה כאן הפונקציונליות בעצם של השמירת זוויות. אנחנו נשמור איזה הגדרות שאנחנו רוצים. דבר ראשון אנחנו נראות שהסריאל מוניטור מחובר, ורואים כאן את כל בעצם הנתונים, שהכל מבוצע בהצלחה. נשמור את הזוויות שכרגע קיימות. אפשר לראות פה למטה שזה נשמר, אפשר לשמור עוד כמה פעמים. עכשיו נשנה את זה לזווית אחרת שאנחנו רוצים, למשל את זאת. שינינו, גם אותה צריך לשמור. שיהיו כמה שמירות. עכשיו אפשר לראות פה שזה נשמר בהצלחה. מעולה. עכשיו אפשר להריץ את זה, כפתור run. אפשר לכבות בפאוז. עוד לחיצה, תפעיל את זה עוד פעם. אפשר לעשות reset, זה ימחק את כל מה שקיים. מעולה. עוד דברים אפשר לעשות, ג'וז. אפשר לשחק עם המהירות כמובן גם. שנו הייתה